אמן צעירים צריכים היום ללכת ולעשות באמת דרך אמיתית בכל הארץ, וחבל שזה לא קורה. אתם מסתמכים מדי על הרשת. הרשת נורא מתאה ויש שם תחלופה מאוד מהירה. ובכל זאת, איך היית ממליץ לאומנים צעירים להיכנס לפלייליסט של גלגלצ? איך עושים את זה? לחשוב פחות על הפלייליסט ויותר על הקהל, וללכת ולהיחשף לקהל בכל הארץ. יש לי הרבה חברים שעושים את זה. אגיד לך מה הכותרת. אביב גפן אחלה גבר, הוא קפץ על כל הרימונים בשביל שלושתנו. נכון, כל הכבוד. יפה? הוא היה הגורם הפוליטי שם בפאנל. לגמרי, לגמרי, סגר לנו את כל הבעיות. אז העצה שאני אבקש ממך לתת לצופים שלנו, שברובם הם גם הסטודנטים לבית הספר למוזיקה בקריירה האקדמית אונו, זה איך נכנסים לפלייליסט של תחנת רדיו. עובדים קשה. עובדים קשה, מופיעים, צוברים קהל, מייצרים חומרים, מקבלים חוות דעת על החומרים, עושים אותם עוד פעם, עושים אותם יותר טוב, משייפים אותם, משפחים אותם, בסוף זה קורה. אנשים שהם טובים, מדלגים כבר על הרדיו וסטטיק, ובנאל תבורי נגיד שזו התופעה הכי מעניינת בשנה וחצי האחרונות או יותר, לא התחילו ברדיו, אני מזכיר לך. התחילו ממיליוני צפיות ביוטיוב ומזה שהם חלחלו מלמטה. זה לא המציאות של היום, אי אפשר להעלות איזשהו יוטיוב מצליח, שיכול להיות גם שיגיע למיליון, או אני מאחל שיגיע לעשרות מיליוני צפיות, אבל זה כנראה יהיה מוצר רגעי, אם אין משהו שימשיך את זה. סטודנט של הקריאה האקדמית אונו, או כל צופה אחר שצופה בנו עכשיו, הוא משוכנע שהוא חנוך דאום הבא. מה הוא צריך לעשות כדי לשכנע אותך שהוא אכן כזה? אז בעצם אני חושב שכאן, בניגוד למוזיקה, להשמיע את הדעה עכשיו, אני חושב שיותר קל אי פעם, אם יש לך מה להגיד ולהפיץ את זה ואנשים עושים לך שרים, זה מגיע אלינו, גם לאורחים הראשיים, שם אנחנו מחפשים את הדבר הבא. באמת זו שאלה נפרדת ממוזיקה. כאן באמת הרשת מציפה לנו את הדברים הבאים שאנחנו נרצה לאמץ לשיא המיינסטרים, ולאה ישר מהסרטון הזה על אורלנדו קפצה לפסגת הפריים טיים של תוכנית הבוקר של 103.